שהם משחקים... יש להם את קדוסי שם, את נזמיר, את שון מלכה, את זנבר. והם מאוד שחקנים. אנחנו עם בועז קופל, עם התמונות שאנחנו רואים את שחקני שתי הקבוצות עולים לקר הדשא. בועז, אהלן. אהלן, שבת שלום חברים, מה שלומכם? איזה כיף לחזור. איזה כיף לחזור. אז כן, השחקנים עולים עכשיו לקר הדשא, גם האזנתי לדיון שלכם, ובקשר למה שקורה עם ראשון, אז פגשתי פה את אבי סטרול שלא משחק אחרי מתיחה במפסעה, ודיברתי איתו על מה שקרה, וגם עם השוער. הוא אומר, תקשיבו, לחטוף שני שערים בארבע דקות, זה... הם לא רצו ללכת למילים, אתם יודעים, של מפרק, שובר וכאלה, אבל ראיתי את הבעת הפנים, וזה אמר בעצם הכל. עכשיו, בראשון, המשימה היא אחת, לא להפסיד במשחק הזה, כי הם יודעים שהמרחק בינם לבין חבורת הצמרת הוא לא גדול מדי, ולכן שלוש נקודות פה היום יקפיצו אותם. מצד שני, נצרת, אם נצרת לוקחת פה ניצחון, שימו לב, אלה מקום שישי, אלה מקום 15, אבל רק שלוש נקודות הבדל, רק שלוש נקודות הבדל בין שתי הקבוצות האלה, כך שאם נצרת עושה כאן הפתעה ותופסת את ראשון, יהיה פה שמח. אוקיי, תודה רבה. תודה איתך, קופל. אהלן, אז כן, שוב, ברוכים הבאים אלינו כאן. בינתיים משחק שמנסה למצוא את הכיוון שלו. ראשון לציון עדיין לא עשתה כאן משהו מיוחד. אמנם היה להם מצב אחד נייח, מרחק של 25 מטרים מהשאר. עכשיו ההתקפה היותר טובה של ראשון לכדור היה אמור להגיע ימינה לשון מלכה, שמעורב כאן בכל הדברים שראשון עושה, אבל הוא לא מדויק. עוד הזדמנות אחת הייתה לנצרת, כאשר זה היה משה בן לולו עם בעיטה מהאוויר, אבל גם היא לא הייתה חזקה בין מרכז השאר, כך שלא הייתה בעיה. אני מבין שמחאת האוהדים תבוא לידי ביטוי בכך שרק בדקה העשירית הם ייכנסו למגרש. אפשר לצלם את היציע שנראה איך הוא נראה עכשיו מבחינת כמות האוהדים? כן, האמת היא שאתה יכול לצלם פה כל יציע ולראות שהוא זה. האמת היא שמתחתנו, כן, ריק. מתחתנו יש איזו קבוצה של 25-30 אוהדים וזה הכל. וכל היציעים ממול, כמו שאתם יכולים לראות ולהתרשם, ריקים לגמרי. הם אמורים להיכנס דקה עשירית, דקה 15. זה מה שפחות יותר הבנתי מהחבר'ה האלה. אני לא מבין מה המחאה כל כך, כשהקבוצה נמצאת עם 9 נקודות, וניצחון היום היא נדבקת להפועל לאקו עם 12 נקודות, מקום שני. אז אני רוצה לדעת למה כל המחאות האלה פתיחת ליגה, למה? לפני שאתה עונה לו קופל, אני חושב שהמחאה הזאת אולי גם מחאה של אנשים קצת אינטרסנטים. נו, אז זה בדיוק אתה משלים את מה שאני שאלתי. אז אני לא יודע להגיד לכם, השאלה היא מצוינת, היא במקומה השיעה, ואני לא יודע להגיד לכם מי הם בעלי האינטרסים האלה שאתם מסמנים אותם או מכוונים אליהם בעניין הזה. אני זוכר דבר אחד, ואני מקווה שאולי גם אתם תזכרו את זה איתי, כאשר ראשון עכשיו מנסה מצד שמאל, כניסה אל האמצע, בעיטה מרחוק, אבל זה לא מדויק. אני הייתי כאן בשידור הראשון איתכם, בשנה שעברה, כאשר ראשון פגשה את הפועל ירושלים, כאן במגרש הזה, ואני לא יכול לשכוח, אומנם לא הייתה מחאה כמו מהסוג הזה, של שתיקת כבשים שהם לא נכנסים, אבל היו שלטים והיו כללות ונעצות לברקו ולראש העיר שהיה כאן, וזה היה תוסס ומשוגע לגמרי. אוקיי. והיא חלפה שנה וזה נראה אותו דבר. קופל, רק קופל. להשתים את התשובה, הם טוענים רק דבר אחד, שבדרך כמו שהקבוצה נראתה ואתם דיברתם על זה במשחק מול רמת גן, זה לא יכול להימשך, ולכן חלום העלייה נגוץ. אוקיי, תודה, אנחנו נשוב אליך בהמשך. אנחנו בעפולה. אנחנו עברנו למחאה בראשון לציון, הדקה העשירית, כאן אותם אוהדים, אחדים, יש לומר, בודדים, נכנסים תחת המחאה שלהם למגרש. קופל, איך זה נראה אצלך? אנחנו רואים את זה, האם זה רועש יותר? זה נראה כמו שזה נראה אצלכם. למען האמת, עכשיו השאגות כאן תתפטר. אבל כשאני מנסה לספור את החבורה הזאת, אני לא יכול להגיע למספר שיותר גדול מ-20, גם אם אני סופר ממש טוב. זו קבוצה מאוד קטנה, קולנית, רעשנית. אתם רואים בעצמכם, הם מבושים בשחור, מניפים את הכרזות האלה שאתם הקראתם אותן קודם לכן, את אותה מודעת אבל. לכאורה על חלום העלייה לליגת העל. כן, קופל, אתה רואה, זה לא אנשים, זה לא צעירים, זה לא ילדים. חלקם, אני חושב שזה דווקא כן חבר'ה צעירים, כלומר זה לא ילדים נערים, אם אתה מכוון לזה. זה מה שאני מכוון, זה אנשים מעל 20, זה לא ילדים 14-15. אבל מצד שני, איך הם יכולים לדרוש בכלל להתפטר שהקבוצה, הוא הבעל הבית של הקבוצה, העירייה לא יכולה לקבוע לו יותר כלום. לא, זה לא, תקשיב. כלום, אני שמעתי מה שהולך שם. שנייה. קודם כל, אין פה מצב, זה לא, זה גם בעלים של קבוצת כדורגל מתחשב ברחשי ליבם של אוהדים. השאלה היא, השאלה באמת אם המחאה הזו היא מוצדקת והגיונית. אתה חושב שלא, נכון? לא. אוקיי, בסדר, גם אני לא חושב שהיא לא מוצדקת. אני חושב שאייל ברקוביץ' שמע את המקסימום, ומי שחקנים. אז
והקבוצה הזאת מילואלת כמו צעיר, ואי אפשר לבוא ולהקיש על משחק אחד מול הפועל רמת גן, שהם הפסידו 3-2, משחק דרמטי. יותר מזה, מובילים 2-0, עשו הצגה, תאר לך שהמשחק ממשיך והולך לו טוב, הם יכולים לגמור גם 4-0. אז מה, בגלל, אני יודע, פה שער, שם שער, להפוך את זה לאבל, לרגע לאבל. לא, אני אומר, מעבר לאבל, כל המחאות האלה צריך לבדוק, כי יש בהם איזה אינטרס. מישהו שיעזר. ברור. יכול להיות גם מישהו שיעזר. אוקיי, תודה קורפל, אנחנו נשוב אליך בהמשך. אנחנו עכשיו נבדוק האם יש מחאות באקו איתך, משה פרימו. של מי בדיוק המחאות? אני... רגע, דלה! האם נצרת עכשיו תופסת את ראשון לציון? שמאל, בעיטה טובה מאוד של משה בן לולו, אבל הגנה מצוינת, או עמידה מצוינת של איתמר ישראלי. ההזדמנות הגדולה ביותר עד עכשיו במשחק מגיעה דווקא מהצד של נצרת אלית, כאשר משה בן לולו ברגל שמאל שולח בעיטה מצוינת. ושוב הכדור בקרן, קרן שנייה, וזה הולך לנצרת אלית. קורפל, האם נצרת אלית, אתה יודע, עם מאמן חדש, היא נראית יותר טוב, או שהעצירה של איתמר ישראלי הייתה הדבר היחידי שראית בחלק הקדמי שלהם? כן, הדבר, זה היה הדבר השני שראינו, ראינו עוד ניסיון אחד שקדם לזה, אבל זה באמת, זו באמת הייתה ההזדמנות הטובה ביותר. והנה שוב בלולו בצד שמאל מנסה שם לפלס דרך ההגנה של ראשון, וזה לא מצליח, הם גם מכשילים אותו, אבל אין שריקה של השופט. תקשיבו. שמה, ב-17 דקות שתי הזדמנויות, בוני, זה יפה לנצרת אלית, זה לא... זה לא קבוצה שכאילו מובילה את הטבלה, היא סך הכל עושה דן בראון עושה ניצחון. הנה עכשיו ההזדמנות כאשר קדוסי שולח את הכדור שמאלה, וההזדמנות הזו של ראשון! אבל הכדור ברשת החיצונית. נכון, אמרת יפה שאתה בהחלט צודק, לבוא לכאן אחרי שלקחת את הנקודות החשובות במשחק הקודם שלך, ואתה רוצה לשמור על המומנטום בקטן הזה. בואו נודה על האמת, אם נצרת תצא מהמשחק הזה עם טקו, היא תהיה מאוד מרוצה לקחת כאן נקודה. מצד שני, הם עושים מה שהם עושים, זאת אומרת, הם לא סוגרים באיזה בונקר ונותנים לראשון את המשחק על מגש. הם משחקים באמצע ומנסים להקוץ מדי פעם. אנחנו נשארים איתך על כדור הקרן וממשיכים משם להפעולה, אז בואו... אוקיי, הבנו את הרעיון מבחינת כדור הקרן של ראשון לציון, כדור נוסף. קורפן, אנחנו נשוב אליך, תודה, אנחנו חפשים שערים. מיני המחאה מתרבן את השחקנים, פוגעת ביכולתם. איזה משחק יש לך שם? לא, גם המחאה פה נחלשת ככל שהדקות מתקדמות קדימה. הם מתעוררים בדקה השתיים האחרונות, המוחרים כאן למטה, אבל זה לא ממש דרמטי. אני רק אספר לכם את סיפור המשחק. השחקן הטוב יותר בנצרת עד עכשיו הוא כמובן החלוץ משה בן לולו, והוא מקבל יד חופשית מהמאמן לשחק איכן שהוא רוצה בחלק הקדמי, ומנגד אוהד קדוסי הוא השפיץ של ראשון לציון. הוא לא מגיע לרחבת ה-16, הוא מחפש, הוא מחכה לכדורים 4, 5, 6 מטר. בסדר, יש גם את המצב שהוא לא רוצה להתפס בנבדל, והם תפסו אותם פעם או פעמיים, אבל תראו איכן קדוסי נמצא. קדוסי נמצא עכשיו 10, 15 מטר בגב ה-16. עכשיו שון מלכה קצת נתפס מאחור, אבל עדיין שומר על הכדור ומאבד אותו. מלכה מעורב מאוד במשחק הזה, בעוד שבצד השני, במשחק טקטי טוב מאוד, נצרת מנטרלת כל דבר שראשון עושה. ההתקפה עכשיו של נצרת, ינסו לפצח את ההגנה של ראשון, יחפשו את בן לולו, הנה הראש מחפש את בן לולו, אבל הכדור הולך ימינה, בן לולו מתמקם עכשיו בתוך הרחבה, הכדור מורחק עכשיו לקרן, רוב הקרנות כאן לנצרת, אז תסיקו מזה את המסקנות שאתם רוצים. המסקנות זה ראשון בינתיים, זה אכזבה, מפני שכשאני מסתכל על ההרכב של הקבוצה הזאת, אני רואה חמישה שחקנים ברצף בחלק הקדמי יותר, אלירן סיימון שקצת בקישור, זנדברג, נזמיר, שון מלכה, קדוסי. תשמע, בליגה לאומית זה צריך להיות מספיק לרוץ ולרוץ בגדול גם בחלק הקדמי. כן, אוקיי, אנחנו נשוב אליך קורפל, אנחנו איתך אוקיי. קפלן באפולה, אתה מנפק לנו שלושה שערים. שון לציון, קורפל, אתה כנס לקצב. תפעיל את הטורבו שלך. קודם כל תודה שאתם מעירים אותנו כאן, אבל המשחק מסרב, ממש ככה, נמנום של שישי אחר הצהריים, גם חם, חם כאן מאוד. בינתיים המחצית השנייה נפתחה, כמו שאתם רואים. אנחנו רואים את אייל ברקוביץ' שאוכל בננה, הוא מקצוען עד הסוף, עם חיים, נו. אופיר חיים. עם אופיר חיים, נכון. אם אין בשנה שעברה שם.
אופיר חיים שאימן כמה שנה שעברה, אחרי שהוא סיים את הבננה, אז אופיר חיים, אני לא רואה אותו כאן, הוא עזב את הבוקס הזה שנמצא מתחתנו, הוא עזב והלך. בכל מקרה, תצרת, זה הסיפור של המשחק הזה, לא שאנחנו רואים פה, זה משהו גדול שלא ראינו, אבל נצרת עדיפה על ראשון לציון שמבולבלת ולא מעיזה, ועכשיו ההזדמנות הזו, ושוב הכדור עובר שם ליד המשקוף, עוד הזדמנות אחת לנצרת, אולי זה יאיר את המשחק בהמשך. אוקיי, תודה, בוא נהיה עם עמית, אנחנו איתון, קורפן. שלושה שחקנים של ראשון עכשיו מחפשים את השער, רועד קדוסי מקבל את הכדור, רוצה להחזיר אותו בחזרה, אבל אין שם מי למסור אותו בחזרה, ונצרת שוב רצה קדימה, עכשיו ארבעה שחקנים בלבן בהתקפה הזו, והנה שוב הדריבל הזה נמשך, עוד אחד ועוד אחד, יש לנו תפיסה ביד, ויש לו בעיטה בשער! נצרת! עולה ל-1-0, זהו הקפטן של נצרת אלית, חברים, קבלו את ירדן כהן. איזה שער מדהים. איזה גול גדול, קורפן, קיבלת גול לפנים. חזרת בגדול. כן, כן. לא, אני קיבלתי גול לפנים, ורישן לציון קיבלה גול לפנים. עזוב את המכוניות עכשיו, את ניסני ואת כל הדברים. עוד אחד, עזוב אותי ממכוניות עכשיו, בוא תרד בנולו, אנחנו משאיר את הכדור לירדן כהן. תראה איזה מטוס, איזה יופי, ירדן כהן הולך עם הכדור, מרים את הראש. שמע, אבל זה את הילד בהגנה של ראשון. כן, בוודאי. יופי של שער. איך ראשון מגיבה לשער הזה, קורפל? ראשון מגיבה לשער הזה, והיא מחליפה את מיכאל זנדברג, מוציאה אותו החוצה, וההתקפה הזו של נצרת, עוד שנייה, על קו ה-16, מנסים לסגור וגם מצליחים, אבל זה עכשיו מנוקה קצת, בלבול קטן בהגנה של ראשון, מנסים לצאת קדימה. אז כן, התגובה בראשון זה החלפה. אריאל לסמי נכנס פנימה, ומי שיוצא החוצה הוא מיכאל זנדברג. אתם מכירים את הקלישה הזאת, הכתובת על הקיר, הכתובת על מה שאתם רוצים, זה מדליק פה את האוהדים, את הקומץ הזה של המחאה, שמיד פורצים בצעקות ומדליקים ומליבים פה את האווירה כנגד ראשון לציון, זה מה שביקשתם, זה מה שקיבלתם, כל הסיסמאות האלה. אבל חייב לומר, התוצאה מוצדקת. אנחנו נחזור אליך, אנחנו איתך, פלטקביץ'. קורפל, האם ראשון חוזרת למשחק, עושה סימנים? קורפל? כן, אני איתכם. ראשון, סימנים, לא יודע למה אתה קורא סימנים. אני לא רואה פה יותר מדי סימנים, אני רואה סוג של השתדלות כזו, אבל צפיפות, והנה עכשיו ההתקפה של ראשון מצד שמאל, הכדור יעלה, חפשו שם שחקן פנוי ויש שחקן פנוי, אז זאת ההזדמנות של שון מלכה, אבל תראו את הביטה הזאת. עוד קודם לכן ראינו את ירדן כהן, את כובש השער, בהתקפה מצוינת, שוב התקפה מהירה, כאשר צ'קו לקח את הכדור בצד שמאל, היה לו הרבה שטח פנוי, אבל הוא מצא את ירדן מלכה על קו ה-16, נתן לו, והבחור הזה מרגיש טוב בטווחים האלה. קורפל, רז זהבי מעדכן אותנו, שאם ראשון לציון מפסידים, טל בנין מוזכר כמי שאמור לבוא במקומו של גיל לבנדה. אז יכול להיות שיכול להיות שהמחאה של האוהדים אולי מחלחלת ומשפיעה קצת על ברקוביץ', אבל זו הידיעה שמעביר לי עכשיו רז אבי. אני לא בטוח שזה, כלומר, אני לא בטוח שזה רק האוהדים, בין הסתם הם לא אוהבים את מה שהם רואים, והם רואים את מה שהם לא אוהבים. אבל התוצאות מדברות בעד עצמם. בוא נראה את ראשון לפחות נחלצת מהמשחק בית הזה, שם תפיסה מאחור, ויהיה כרטיס, יהיה חייב להיות כאן כרטיס. שמעתי קודם את קפלן מדבר על רייסים וכנפיים, ומשה סינאי רצה להגיד לי משהו על מכוניות, אז כן, יש, גם פה יש קצת קצב שהולך ומתגבר במשחק הזה. ראשון נראית קצת עכשיו אחרי שמתעשתת, אני לא בטוח שהכניסה של אריאל לזמי יצרה פה את השינוי הזה ואת הדחיפה הזאת, אבל בוא נראה את המצב הזה, עוד מצב חופשי לראשון לציון, פעם שנייה או שלישית בסך הכל במחצית הזו. אבל בינתיים יפה, תשמע, נצרת אחרי הניצחון שבוע שעבר, בדרך פה בינתיים, כן, מובילה. איזה חולצה לקחי? אדם בראון עושה עבודה טובה מאוד. אני מדבר מהרגע שהוא הגיע. כן, בהחלט. עידן ברון, עידן ברון. לא, הוא ניצח גם שבוע שעבר. כן, ניצח שבוע שעבר. הניצחון שלי? קטמון, אם הוא ינצח, חכה, המשחק הזה לא גמור, אנחנו לא יודעים כיצד המשחק הזה יסתיים. אבל הקבוצה נראית אחרת. והקבוצה הייתה במקום האחרון. הנה מחמוד אבו אל-היג'ה, הולך 4-5 צעדים אחורה, שופט מוודא שהחומה לא זזה, ואבו אל-היג'ה עם הבעיטה ברגל ימין, הכדור פוגע ונכנס פנימה. הנה קיבלתם את זה בשידור חי, מחמוד אבו אל-היג'ה.
עם השוויון כאן לראשון לציון. מחמוד אבו ניג'ה, לדעתי, ברקוביץ' הביא אותו מהפועל תל אביב. ילד שגדל, מגן ימני, שחקן טוב. הוא הביא אותו אבל בהתחלה מנשר. להפועל תל אביב. כן, להפועל תל אביב. כן. אבל תראה, זה נוגע שם בשחקן בחומה. כן, ברור, זה מה שנקרא דיפלקשן. הכדור פוגע במישהו בחומה, מטה את השוער. לא, אני חושב שזה גול ש... חודדה, יכול להיות שנגע בחודדה? לא יודע, בוא נראה, אולי... לא, הוא בצד השני. בוא נראה. אולי כן, אולי כן. מה? הכדור פגע בלירן חודדה. בחודדה, אבל כן, זה פגע בשחקן, אתם צורקים, זה פגע בחודדה, שחקן של נצרת, והנה עכשיו נצרת בגיבה לעניין הזה. הנה גיל לבנדה, מרגיש הרבה יותר טוב עכשיו. עכשיו יש חילוף בנצרת, כאשר רוי עטר, מספר 7 נכנס, והקפטן כובש השער שלהם, ירדן כהן, עוזב את המגרש. עד לשלב הזה הוא השחקן הטוב ביותר. סליחה, לא ירדן כהן, תיקון, אמסיס הוא זה שעוזב את המגרש. אמסיס יוצא, אתר נכנס, אתר בנו של ראובן אתר, שחקן קדמי. אוקיי, אנחנו נשוב אליך, תודה. מה קורה אצלך, פלטקבי? בראשון לציון. אנחנו איתך, קורפל. הדוסי, מסירה טובה מאוד, לשון מלכה. ומלכה נותן לעצמו כדור ארוך, אבל הוא עדיין משתלט על הכדור. מלכה ינסה, והכדור עכשיו הולך פנימה. 2-1 לראשון לציון. יש כאן חגיגה בכתום. ראשון לציון הופכת את התוצאה, ומפיגור של 1-0, 2-1. טוב, אז דיברנו על אולי הגעה של מישהו אחר במקומו של לבנדה, ולבנדה מנפק את התשובה עם שני שערים מהירים. כנראה הקשיב, לא? יכול להיות הקשיב. אנחנו רואים את ראשון לציון חוזרת בגדול למשחק הזה, ומוליכה 2-1. התקפה מתפרצת, התקפה טובה מאוד. אבל תסתכל על הסגירה האלכסונית, תסתכל, שלושה לבנים, ארבעה, תסתכל. ועוד שניים, ועוזבים את השחקן בצד. ואופל, מי כובש את השער בסוף המהלך? כן, נס דמיר, מספר 9 הוא הכובש של השער הזה. מים שלטי האבל. בואו נראה עוד את ה... אין דגל, אין דגל, עכשיו זה... ושוב נס זמיר בצד שמאל, ושוב הוא מחכה לכדור. אבל הפעם גליץ' מצוין, גליץ' מצוין שמרחיק של יבגני ברקמן, הגבוה שיורד ושולח את הרגליים הארוכות שלו שם כדי להרחיק את הכדור הזה לקרן. יש משהו מאוד תוסס עכשיו בראשון. שאלתם אותי בפעם הקודמת לגבי התעוררות, סימנים וכל הדברים האלה, אז אמרתי, יש פה איזה סוג של השתדלות. אבל אני חייב לציין את אוהד קדוסי. הוא מבין כנראה שהוא לא מצליח פשפית שם למעלה לייצר את המצבים. הוא הולך אחורה, הוא מעורב יותר במהלכים במרכז המגרש, וכל המהלך הקודם של השער, של ה-2-1, התחיל אצלו, והנה הקרן שעולה, אבל ישר אל הידיים של השוער. אז ראשון, back in the game, בנין מה, יחכה, לא? אוקיי, אנחנו נלך למגרש בנצרת, אנחנו איתך. על קו הרחבה, והכדור הזה מיד יעלה, בואו נראה את המצב, ישר אל הראש של ההגנה של ראשון לציון, אבל עכשיו... קופל, האם יש שינוי במשחקה של נצרת אלית? אופה, אופה, ויש שם איזה מכה שהוא מספג, ואתם רואים, יש שם טענות כאילו על גניבת זמן, אלירן חודדה בא בטענות לשוער של ראשון. אצל נצרת אלית לא, אני גם לא הייתי אומר, אתם יודעים איזה הלם או משהו כזה מהמהפך בתוצאה, הם מבינים מה קרה, בואו גם אנחנו נזכור, נצרת הגיעו לכאן כאנדרדוגס, למרות שהם הגיעו עם הניצחון, ועוד שראשון הגיע עם הפסד, אבל הם היו האנדרדוגס, זה משחק חוץ קשה, המגרש פה... הברפלד זה לא משחק, זה לא מגרש שהרבה קבוצות לוקחות פה נקודות, ואמרנו זאת קודם, נקודה אחת תספק את נצרת, והם היו אפילו במצב של 3 נקודות, שהיא אמר מצב פנטסטי מבחינת המאמן והקבוצה, אבל בינתיים דברים התהפכו כאן. תודה, אנחנו עכשיו, תודה, תודה, אנחנו איתך קפלן באפולה. 4 דקות תוספת זמן למשחק הזה, כאשר נצרת מנסה לחזור בכוחותיה האחרונים. בינתיים זה לא ממש עובד, והיא סוחטת עוד כדור קרן אחד, כדור קרן שני בשתי הדקות האחרונות לנצרת אלית. היא שווה גול, אם אתם שואלים אותי ככה מהצד, היא שווה גול כדי לסיים את המשחק הזה בשוויון, אבל מי אני שיעשה פה משהו? בוא נראה את הכדור הזה עולה מצד ימין. יש שם קצת דחיפות בתוך הרחבה, עכשיו הכדור הזה עולה, יש גם נגיחה, וזה גבוה מעל השער. המחצית השנייה נראית שונה לגמרי מהמחצית הראשונה, כמובן ששני הגולים של ראשון שנכנסו כאן. אוקיי, אוקיי, אנחנו רואים עם התמונות של אלירן חודדה, אנחנו ניתן קפיצה לפרימו, רק ציון מול נצרת אלית שמגיעה לאחר ניצחון בכורה, תחת הנחתו של עידן ברון, המאמן שמגיע, והם מוצאים את עצמם ביתרון 1-0 בדקה 54.
24, נשאר יפה של ירדן כהן שעובר את כל המגרש. ובשלב הזה הייתה השאלה האם הם יכולים להשלים את המשימה ולייצר שני ניצחונות ברציפות, אבל אבו ליג'ה בועט בכדור, בכדור מצב נייח, כדור פוגע באחד משחקני נצרת עילית ונכנס פנימה, והחזרה של ראשון לציון הייתה מהירה עם שער נוסף בהתקפה מתפרצת, כאשר ראשון עם התקפה יפה, שון מלכה מצליח להעביר את הכיוון, את הכדור לכיוונו של נס זמיר, והוא מקרוב קובע את תוצאת המשחק. ראשון לציון אחר ההלם מההפסד להפועל רמת גן בתוספת הזמן, אחר שהובילה 2-1-3-2, היא מנצחת וחוזרת לעניינים. כפי ששיעי אמר, 12 נקודות לקבוצה הזו, עם כל הרעש וכל הבלגן, המיני בלגן יש לומר. היא חוזרת קודם כל חזרה לצמרת הגבוהה, אבל עם סגל השחקנים שלה, היא לא צריכה להיות מופתעת מעצמה. היא צריכה במשך כל העונה הזאת להתמודד. מבחינתך, ראשון לציון, היא יכולה לעשות את זה בתום העונה, או שאתה חושב ששאר לא רוצים לעלות? אני לא מאמין שהם מסוגלים לעלות, אבל הם חזרו יפה אחרי... אמרתי להתמודד. גם בסדר גמור. אתה טוב שאתה מתקן אותי, שהם חזרו אחרי המשחק שהפסידו עם הפועל רמת גן, חזרו ניצחון גדול, והם יהיו בצמרת. כן, יש להם קבוצה מספיק טובה להיות בצמרת. עד עכשיו, איך אתה מתרשם מההתנהלות של גיל לבנדה, המאמן? תשמע, הוא תחת ברקוביץ', אני אתאר להבין שברקוביץ' מעורב שם, ברקוביץ' מחליט הרבה דברים. שנה ראשונה שלו בליגה הלאומית, מאמן ראשי, אני חושב שעד עכשיו בסדר גמור. אם אתה היית מאמן, היית רוצה שמישהו כמו ברקוביץ' שמביא לעניין... אני הייתי רוצה לא רק כמו ברקוביץ', הייתי רוצה עוד שניים, שלושה, גם אותך וגם את שיעי, לידי, כי אני חושב שאנשים שיש להם מה להגיד ומה לומר ולעשות את הדברים בצורה מקצועית כמובן, בלי אגו וכל הפוזות האלה, כמה שיותר אנשי מקצוע לידך, זה גדול. אתה יודע מה משה אומר? אתה יודע מה משה אומר? אם אתה מאמין שאתה תותח כמאמן, אתה לא פוחד שיהיה לך צוות יותר גדול אפילו ממך, וזה יחזק אותך. את זה גם ארז אדלשטיין חשב, אבל כנראה שיש ויש. אני מסכים עם גישה שלך, דיברנו על המאמן גיל לבנדה. קורפל נמצא עם גיל לבנדה, בוא נשמע אותו. כן, שלום חברים, אז אנחנו כאן עם המאמן המנצח. הרבה לחץ משתחרר אצלכם אחרי המחצית הראשונה, שהיה כפולו למשחק הקודם. כן, קודם כל משחק לא טוב שלנו, צריך להודות. אבל באנו מכה מנטלית מאוד מאוד קשה לפני שלושה ימים, לאבד יתרון ששתה מחה בדקות אחרונות, זה מכה מנטלית, ניסינו להרים את השחקנים, גם עייפות, גם מכה מנטלית, אבל אני שמח שהיום באמת הוכחנו אופי, ולמרות הפיגור במחצית השנייה ידענו לחזור, עם הרבה לב, עם הרבה נשמה, זה הבסיס קודם כל, ומקווה שהמשחק הזה גם ייתן לנו חזרת הביטחון לחזור לשחק את הכדורגל הטוב שהצגנו מתחילת השנה. עוד מילה אחת, קודם כל לגבי נצרת, הם חצי ראשון שיחקו פשוט יוצא מן הכלל, סיכלו את כל מה שעשיתם או מה שניסיתם, משחק טקטי, לא ידעתם איך לעבור אותם, קדוסי כל כך אחורה, לא יזם יותר מדי, חצי שני קדוסי עשה את ההבדל. נכון, חצי ראשון שיחקנו מסורבל, איטים מאוד, הם סגרו אותנו טוב, וצריך לתת קרדיט גם למאמן שלהם. לא שיחקנו מספיק חכם, היינו צריכים לפתוח את המשחק מאגפים, לשחק בקצב יותר גבוה, כשאתה משחק לאט, אז קל גם לסגור. חצי שני, אני חושב שגם עם הכניסה של אז מחלוץ שני, היינו הרבה יותר מסוכנים, גם במעברים. הפקענו את השני שערים, והניצחון היום הוא מתוק מאוד בסוף. אז הנה, תהיה לכם שבת טובה ושיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה גם לכם, שבת שלום. כן, חברים, אז זהו, המאמן של ראשון הולך אל השחקנים שלו עכשיו כדי לחגוג את הניצחון הזה. כמו שאמרתי, הרבה לחץ השתחרר כאן, נצרת באו, ניסו לעשות מה שהם יכולים, לא עבד, לפחות בחצי השני כמובן, ואנחנו מחזירים אליכם את השידור באולפן. תודה רבה, קופ.